קיבוץ נחשון 2022. מרכז העולם נמצא כאן. ככה כבר מעל 70 שנים. מורשת שלובה בחיי היומיום. כשעגלת הדורות יוצאת לדרך, אנחנו מבינים שאין עצור. היא תעבור בנתיבי הקיבוץ, תשיר, תספר, תעלה חוויות, תנהג באחריות. כשישראל נמצאת במיני, והשריון נח בלטרון, אפילו השתקנים במנזר חייבים לדבר. וכשהשמש בגבעון דום והירח בעמק הילון, כוכבים זורחים בשמי נחשון. פרח קיבוצי רב עונתי גדל ופורח בגינה הקהילתית. נחשון זה בית. 80 פעם בית. זה השדות. אתה רואה את הזריחות של הבוקר? שהן מטמטמות. אני חושבת שיש לנו כאן פנינה. זה המשפחה. זו אשתך. הוא חווה גבולות. שטח הפקר. אני זוכר איך הברחנו מפה את הגבול, לא איך הוא ברח. הוא לא ברח לבד, אנחנו עזרנו לו לברוח. ענפים שהיו וחלפו, חברים שתרמו למקום והיום נחים אחר כבוד בין אלבומי נחשון. הכל פה מתחדש ומרגש. על ארבעה בנים דיברה האגדה המקומית. אחד חכם. תחזרו לבנות בנחשון, מחיר הקרקע רק יעלה. אחד תם. אני הייתי מההתחלה נגד הלינה המשותפת. דרשתי לינה מקובצת. אחד, סתם. אתה יעשו כאן הפרטה. למה לא אמרו לי? ושאינו יודע לשאול. אני לא דיברתי עד היום כי סותמים כאן פיות. וכשיואב, בן גן שמואל מתלהב, אתה מבין שהגעת בזמן. כשאבנר מקטר. שנים שאני מחכה לאוטובוס הזה לירושלים. אתה מבין שאיבדת הזמן. כשהילדים מברכים, אתה מבין שהזמן פועל לטובתך. בפלמ"ח לא הספקתי להיות, אבל אני הרגשתי שאני כאילו שייך לדור הפלמ"ח. אני מאוד אוהבת את המקום הזה, את קיבוץ נחשון ואת הקהילה. ופוגל בשלו. החיים פה היום הם מאוד משונים. שכונות חדשות וותיקות מצטרפות לשיר השכונה. משלט 200 משתלט על הטרון א', ב', ג', ד', הצינורות זורמים והחמניות אוטוטו מתמלאות בגרעינים. שירה, שהלכה לעולמה ממש אחרי הרעיון עמה, מספרת ועיניה בורקות. שמתי את הכינים, וזה היה סגור עדיין, וכינו כל אחד מה שהשני קיבל, וזה קיבל טיפה יותר עשב למטה, היה... זה, אני אמרתי, זה נורא הזכיר לי שאחת פעם המזכיר קיבוץ שמה הבית של השני בסנטימטר יותר גדול. זה מאוד הזכיר לי את זה. ואז הלו שניים. כן, אילו ציפורים היו דוברות כבני אדם, אילו אנחנו היינו יכולים להמריא כמותן, העולם לא היה בכלוב אלא חופשי לעוף. אצל שדמי החיים הם ויטראז'. בתור גנן נוי לשעבר, אני אוהב להכניס את הענפים הירוקים וכל מה שניתן לעשות, טבע וצמחייה, ואלה הם חיי. השתקפות של חלום ומציאות. וכששושנה מציירת, אתה מבין שמימין ומשמאל רק מכחול וחול. אם אני מציירת לעצמי, אז אני יכולה להתחיל רק עם כתם, עם תנועה אחת של המכחול. היא צובעת חיים שלמים בסטודיו אחד. אבנר ממתין לשווא בתחנה. ידעתי שאי אפשר לסמוך על אגד. יואב לא מוותר. מה אתם רוצים ממני? סותמים כאן פיות. הפכנו מקיבוץ שהיה אוכל אדם לקיבוץ שפשט את הרגליים. ופוגל בשלו. זוגות זוגות, כמו בתיבת נוח, הם התקבצו ובאו. גם כשלא היה נוח, הם נשארו בתיבה הנחשונית. בהתלהבות, מסירות ותשוקה מקומית. אני חושב שאנחנו חיים בנחת רוח. אני נהנית מכל יום, אני אסירת תודה לקיבוץ, כי הם נתנו לי בית חם ונהדר. אני מאוד מאוד אוהבת את המקום הזה. בכל פה ובכל לשון, בשבילם נחשון תמיד מקום ראשון.
העגלה עוד מעט מגיעה ליעדה, התמונות מזכירות נשכחות, הנוף הנשקף החוצה והנוף הנשקף כלפי פנים חוגגים איתנו יחד כבר מעל 70 שנים. זהו, תם עוד פרק. הרוח הקהילתית נושבת מעלינו ותוכנו. הדשא יתרוקן, הבמה תפורק, הסיפורים יופסנו, המציאות תחזור לחיינו. אבנר ימתין בתחנה, יואב ידבר מתוך האגדה. תחזרו לבנות בנחשון, מחיר הקרקע רק יעלה. פוגל יגיב, שושנה תצייר, שדמי יבטרז', הנזירים ישתקו, הטנקים יצריכו, עמק הילון יתעורר לבוקר חדש. ורק כאן, בקיבוץ השומרי הזה, ממש מאור ראשון, יתחיל להתפזם לו השיר ולהדהד בכל נחשון. בדירה קטנה. כנראה בניסיון ליצור איזשהו קשר, אז ביקשתי ממנה ללמוד רכיבה. יש איזה דיונים, זה כנראה היה הדדי. הסיפור התחיל בנחשון. הסיפור התחיל, זה אחר כך. זה לא היה איזה, איך אומרים, במבט ראשון. שנינו באנו מרקע של בית ספר חקלאי. אני למדתי בכפר גליל, והוא למד בכדורי. ופה. היא נדבקה אליי, ישבנו חבורה, אני הגעתי עם חבר'ה מהקיבוץ שלי, משאר עמקים, והגיעה עם חבר'ה, כמה חברים מנחשון, וישבנו שם ושיחקנו, והיא נעמדה לידי, אמרתי, קום, יקחי כיסא. אז היא טוענת שבזה אני כאילו התחלתי איתה. אני נולדתי בתל אביב, אני צפונית, פונקת. הייתי בגרעין נחשון, בגרעין של שלומית, אנחנו מלא אנשים פה מגרעין נחשון. עשו לנו שידוך, אימא שלו עשתה לנו שידוך. אבל לא יודע אם זה פוליטיקלי קורקט להגיד את זה למצלמה. מי התחיל מי? אתה התחלת איתי. נראה לי שזה די הדתי, לא? הוא היה חתיך, מה? היום אני צוחקת על זה, אבל אז בכיתי. יש לנו ארבעה ילדים, נכדים פה, שלוש בנות פה. אז זה לא שאנחנו שנינו יושבים ב... בודדים ומסכנים והכול, לא? למה אני מתגעגעת? כן, מה שיש, יש. חסר לי פה היום קהילה יותר חזקה. יש פה הרבה מאוד אנשים שאני אוהבת, שאני הולכת בשבילים ואני רואה אותם ומתרחב לי הלב. קודם כל, לאהוב אותה זה שמחת חיים. שאנשים יראו את המקום כמקום שכיף להיר לחיות בו, ורק בגלל זה. נרגיש שאנחנו מתפתחים. שנמשיך להיות מאושרים. כל המשפחה פה, נו. זה החיים שלי. עכשיו זה הקיבוץ הכי טוב. שבכל הימים לא נוסעים המון מכוניות וזה פחות מרעיש. המשפחה. המשפחה אתה יכול להיות בכל מקום. המגרש כדורגל. הכל. הצמחים. פרחים ואמפי. יש הרבה ציפורים, אז כיף לראות אותם. אבל הם יכולים להיות בכל מקום! כיף לטייל בשדות וביערות שבחוץ בקיבוץ. הכל חוץ מחדר במרכז. זה בית, ותמיד כאילו אני אחזור לפה. אני מסכימה עם מה שענבל אומר. אני אחזור לעולם. זה אין בכל מקום, זה קיבוץ, זה כמו לומר שרמזורים יהיה בכל מקום. אני רוצה להיות שחקן כדורגל של הפועל תל אביב בליגת העל. אני רוצה להיות וטרינרית. אני רוצה להיות שחקנית. אני רוצה להיות פרמרית. מתעמלת. צוללן. אני אשחקן כדורגל. עכשיו תיקחו את התקליט ותהפכו לצד שני.